ערב טוב. מדינת ישראל עומדת בפני מתקפת צביעות בינלאומית. זו לא הפעם הראשונה. לפני שנתיים פעלנו נגד אלפי הטילים שירה חמאס על אזרחי ישראל אחרי שיצאנו מעזה. החמאס ירה על אזרחים והחמאס הסתתר מאחורי אזרחים. צה"ל פעל נגד החמאס תוך ניסיון למנוע ככל האפשר פגיעה באוכלוסייה חפה מפשע. אבל למרות זאת, את מי האשים האו"ם בפשעי מלחמה? לא את החמאס. הוא האשים את ישראל. ולצערי, דבר דומה קורה עכשיו. הנה העובדות. החמאס ממשיך להתחמש. איראן ממשיכה להבריח נשק לעזה. חשוב לי להבהיר שהטילים והרקטות שאיראן מבריחה לעזה הם מיועדים לפגוע בראש ובראשונה כמובן ביישובים בעוטף עזה, בבאר שבע, באשדוד. אני זוכר שהזהרתי על כך ולא התייחסו לזה כל כך ברצינות, והיום אני אומר לכם שהטילים והרקטות שאיראן מנסה ומצליחה חלקית להבריח לעזה מיועדים לפגוע בעוטף תל אביב, עוטף הרצליה, עוטף ירושלים, ואף מעבר לכך. חלקם כבר מצויים בתוך עזה. ולכן חובתנו, וגם זכותנו, לפי החוק הבינלאומי, לפי השכל הישר, חובתנו למנוע מנשק זה להיכנס דרך האוויר, הים והיבשה לעזה. את החובה הזאת הבינה הממשלה הקודמת. היא הטילה סגר ימי על עזה, שמטרתו למנוע הברחת נשק לחמאס. מטרת המשט האחרון הייתה לפרוץ את הסגר הימי הזה. המטרה לא הייתה להביא סחורות. אנחנו מאפשרים לסחורות ולמטענים להיכנס לעזה. המטרה הייתה לפרוץ את הסגר הימי. ואם הסגר הימי היה נפרץ, היו באות בעקבות משט זה עוד עשרות, עוד מאות ספינות. היקף אמצעי הלחימה שאפשר להעביר בספינה הוא שונה לחלוטין ממה שהכרנו דרך המנהרות. על כל אונייה ניתן להבריח מאות טילים, מאות רקטות, אין סוף של אמצעי לחימה. אנחנו כבר עצרנו שתי ספינות. באונייה אחת, הפרנקוף, שעצרנו בלב ים בשנה האחרונה, היו מאות טונות של אמצעי לחימה שאיראן שלחה לחיזבאללה. באונייה אחרת, קרין A, שאתם בוודאי זוכרים אותה, נתפסו עשרות טונות של נשק שנשלחו על ידי איראן לעזה. ולכן החובה שלנו היא לבדוק כל אונייה שמנסה להגיע לעזה, להוציא את הנשק ולאפשר לסחורה אחרת להיכנס. אני רוצה להבהיר לאזרחי ישראל, לאזרחי העולם, מה המשמעות אם לא נעשה את זה. המשמעות והתוצאה תהיה נמל איראני בעזה, במרחק של כמה עשרות קילומטרים מתל אביב וירושלים. לזה תהיה משמעות הרסנית לכל אזרח ואזרח בישראל. זהו איום ממשי על ביטחון ישראל. ואני אומר לכם, ואני אומר גם לידידינו, ממדינות שמבקרות אותנו, נמל איראני בים התיכון יהווה איום ממשי על מדינות אירופה, מדינות רבות אחרות. ועל כן אנחנו נאלצים לעצור ולבדוק כל ספינה שמיועדת לעזה. וכך פעלנו גם במקרה הזה. הצענו לקחת את המטען שהיה לספינה לאשדוד, לאחר בדיקה ביטחונית, להעבירו לעזה. אגב, מצרים הציעה הצעה דומה. לצערנו, מפעילי הספינות, הם פשוט סירבו. מיד דחו את ההצעה הזאת, ולכן לא נותרה לנו ברירה אלא לעלות עליהם. בחמש ספינות הכל עבר בשקט יחסי, לא היו נפגעים ולא היו אירועים מיוחדים. אבל בספינה השישית פגשנו דבר אחר לגמרי.
חיילינו נתקלו בקבוצה קיצונית ואלימה שתמכה בארגוני טרור בינלאומיים ותומכת היום בארגון הטרור של החמאס. זו לא הייתה ספינת אהבה, זו הייתה ספינת שנאה. זה לא היה משט של שלום, זה היה משט של תומכי טרור. הלוחמים שעלו על הספינה הותקפו בסכינים, בעלות, זרקו אותם מהסיפון, חטפו להם נשק וירו בהם. אני דיברתי עם החיילים, ירו בהם, עמדו להרוג אותם. היה פה ניסיון לעשות לינץ' בחיילי צה"ל. אני רוצה לשאול אתכם, אלו פעילי שלום? אלו פעילים פציפיסטיים, רודפי שלווה? אלו תומכי טרור קיצונים ואלימים? אני חייב לציין שחיילי צה"ל הגנו על חייליהם בגבורה, באומץ לב, באיפוק שאין שני לו, ואני גאה בהם. אני שואל את עצמי, מה היו עושים חיילים של מדינות אחרות? לא של כל המדינות האחרות, של המדינות הדמוקרטיות. מה הם היו עושים במצב דומה? הם היו, במקרה הטוב, נוהגים באותה דרך. אני מעריך שבהרבה מקרים הם היו עושים הרבה מעבר לכך. אנחנו כמובן מצטערים על אובדן החיים, אבל החיילים שלנו עמדו בסכנת מוות והגנו על עצמם מפני לינץ'. אני שואל את הקהילה הבינלאומית, ואני שאלתי מנהיגים מובילים בעולם ששוחחתי איתם בימים האחרונים, שאלתי אותם, מה אתם הייתם עושים במקרה הזה? מה אתם הייתם עושים כדי להגן על האזרחים שלכם מפני אלפי טילים? מה היו עושים החיילים שלכם במצב דומה? כולנו יודעים את האמת, ולכן אנחנו נמשיך להגן על האזרחים שלנו, אנחנו נמשיך לאפשר לחיילים שלנו להגן על חייהם, ומדינת ישראל תמשיך לשמור על זכותה להגנה עצמית. עבורי החובה הראשונה היא חובה של שמירת הביטחון של תושבי ישראל, של ילדי ישראל. הביטחון עומד מעל הכל, ובעניין הזה חשוב שנהיה כולנו מאוחדים ומלוכדים, כי הדבר בנפשנו.